כבר בדקה עשירית כדור חופשי למלבסים, וגל מאיו נגח פנימה. 1-0 להפועל פתח תקווה. מאיו, שגדל למחלקת הנוער של הפועל תל אביב, עולה מעל כל ההגנה הירושלמית שעומדת לא נכון. דקה 75, אפרים טקה שלח כדור לבן, שלח כדור לאז'ובל שהוכשל ברחבה. אורל גרינפלד שרק לפנדל, פנדל גבולי מאוד. יוסי ביטן ואז'ובל בדחיפות די לגיטימיות ברחבה. אז'ובל גם לקח אחריות על הביתה. 2-0 לפועל פתח תקווה, עם 3 נקודות יקרות. חשוב לקחת משחקים, גם משחקים כאלה, 3 נקודות. אבל יש לנו הרבה מה להשתפר. אנחנו קבוצה חדשה לגמרי. צריך לחבר אותם, צריך להכניס אותם לכושר. אני שמח שניצחנו ונוכל לעבוד על הדברים האלה אחרי ניצחון.